למה הוא לא עושה קרפיון? אוי, הנה קרפיון. קרפי. צריכים לצלם איך שזה היה. איך שזה היה מפוצץ קודם, נכון? הגענו. האוטו הרגיש של יבגני. הגענו. מה לגביך? מה אתה צריך לעשות? בן, מה דאגת עד עכשיו? אדום, אני הנגד, מתי היה קפה ים? זה הקרפיון האחרון שאני תפס. אני... עכשיו הוא ירים ונראה מה יש. It's such a travesty, the way
Nie no, rzucałem, bo tak. Thank you.